אז באתי הביתה, אני רעב, בא לי איזה משהו זריז ומהיר, טוסט נקניק. בואו נכין. לחמניה כזאת או כזאת? אוקיי. היא לא צריכה להיות הכי טריה שבעולם. מה שאני צריך ומה שחשוב, איזה משהו בשר שייתן לו טעם, שייתן עומק לטוסט הזה, שאני ארגיש איתו טוב. ומה שבחרתי מהמקרר זה פסטרמה בדבש טהור של זוגלובק, דק דק דק, וחזה בקר של זוגלובק, דק דק דק. מצאתי לי אבוקדו אחד, מצאתי גזר אחד, יש לי מיונז, יש לי ווסאבי, תרד גם. בואו נעשה טוסט נחמד, רוטב נחמד ומעניין ופשוט. מיונז, משחת ווסאבי, רק להיזהר. לחמניה, מיונז ווסאבי. שכבה ראשונה, חזה בקר, זוגלובק, דק דק דק. כמה עלים של תרד, יעשו לנו שמח במנה. עכשיו זה זמן לטיפונת מלח. בואו ניקח גזר, נעשה אותו גם דק דק דק. נהדר. הרמה דקה דקה, נאה נאה. עכשיו תראו איזה יופי. יש לנו איזה אבוקדו אחד שאם אני לא אשתמש בו הוא... טיפונת פלפל. אל תגידו שזה לא נראה טוב ומגרה. טיפונת שמן זית. ולטוסטר 5 דקות בטוסטר. בינתיים נכין איזה סלטון קטן, חבל לזרוק את כל הירקות האלה. אבוקדו, טיפה מהרוטב שנשאר לנו, מלח, פלפל, יש לנו כאן יופי של עגבניות זברה. אז להגשת המנה. וואלה.